שלג. וואי, כמה יופי. תצחקו עליי, תתפזמו חופשי, אבל אף פעם לא הייתי בשלג. טוב, נו, וזה לא נספר, ממש. בעבר אמרו, ירד, שלג היה ממש קר. אני זוכר בעיקר איך אבא עקר לפני את העץ ליד הבית הגדול שנסדק. הרוח, רוח חזקה, הקרוון ממש חרק, היה רם, ברק. אני מחכה ליד החלון אחרי המקלחת מסורק. איפה השלג שהבטיחו, תסלחו לי, סרק, סרק, סרק. נשארתי ערד מאוחר, הלכתי לישון בתקווה שאולי כשאקום מחר, העולם יהיה אחרת, לבן, כי איכשהו באמת לא כל כך מובן, וזה ממש מאתגר לכל סופר או משוררת להסביר איך קצת צבע אדרת על העולם שאנחנו הרי כבר מכירים, עוזרת לראות הכל כל כך שונה, והעיניים נעצמות. מוקדם בבוקר אני מתעורר, אני מתעורר מהשינה. רעש בחוץ, המון ילדים, כאילו הפגנה, ואני קם לראות, אולי התגשם החלום. מתלבש מהר, אומר להורים שלום, רץ החוצה בלי לנשום, יש מלא שלג בכל המסעית שבדיוק חונה. פרקה מלא שלג, כבר קרח, ליד הגינה. מישהו אצלנו בשכונה חשב שזה רעיון טוב. הכוונה שלא תבינו לא נכון, זה באמת כיף והכל, אבל זה לא הדבר האמיתי. כמו חולצת אביבס בשוק שהציע לי פעם איזה מוכר צרפתי, אגב זה סיפור אמיתי, כמו להכין טוסט בלי גבינה צהובה, רק עם גבינה לבנה, כמו פירות קשים, לא, שלא בעונה, זה אולי באמת חוויה מהנה, אבל מרגיש תחליף זול, כאילו קצת כמו קייטנה. שם ראיתי שלג בפעם הראשונה. יסודי, חטיבה, תיכון, הישיבה, מאז קצת גדלתי, 14 שנה כבר עברו, אני חייב לומר שאני די נבהל להודות בעובדה שעוד מעט צהל מי להסדר, למודיעין או לעתודה, מי יחזור עוד שנה וחמש ומי שבע שנים יהיה עם קומטה. עכשיו תורי לדבר על עצמי, אני קצת מהסוג השני. בתקופה האחרונה אני מפחד שם בפנים, הידיעה הזאת שעוד מעט ואני לא מגזים, אני עוזב את המסגרת, את כל מה שאני מכיר בחיים, לעזוב את המסגרת אחרי 14 שנים, מרגיש קצת כמו לרכב על האופניים רק בלי גלגלים, כמו לעשות את הצעד הראשון על מאדים, כמו לחזור הביתה ולגלות שמישהו פשוט העלים את כל מה שבפנים, את כל מה שאתה מכיר, כמו מלא חרוזים שאין לי עוד זמן לומר. ואני עומד מולכם וזה קשה, וזה ממש מפחיד שאין לך מה להגיד לעצמך. פתאום זריחה. שיעור בית. והפעם באמת לבן בחוץ. וזה עוד יותר לא מובן, אותו אתגר רציני לכל סופר או משוררת להסביר איך קצת צבע אדרת על העולם שאנחנו הרי כבר מכירים עוזרת לראות הכל כל כך שונה, והכל ממש שונה. לא צריך זמן, לא צריך מונית, לא צריך מונה. זה אותו העולם שהיה אתמול, אבל כל כך חדש, עם כמה קווי מכחול לבנים, וזה ממש יפה. כל כך מאיר, ואני מסמן וי על החסך הזה כמו איזה צעיר, הכל הרבה יותר בהיר, ואולי באמת חדש, זה לא כל כך מפחיד, כי אחרי כמה שנים, אתה מסוגל לראות מעבר, ונכון, אני מתגייס כבר בנובמבר, אבל אני תמיד נשאר ערני, וקצת יותר אמיץ, רואה גם מעבר לשלג, התחלה חדשה.